על האזור ריידרים בפורטל שנמצא כאן. כשנכנסים אליו הוא בעצם מראה לכם שתי טאבים, אחד ריידרים חדשים, שבהם אתם רואים את כל הריידרים שבעצם אמורים להגיע אליכם, שהזמנו להם כבר חלקים, ואתם יכולים לראות בדיוק את התיאור של הנזק, את הסוג רכב, אפשר להיכנס מכאן לשירות עצמו, ואם החלקים הגיעו, אז אנחנו בעצם רוצים שאתם תעדכנו שהחלקים הגיעו ותלחצו על זימון לקוח. כשאם אתה בטוח שאתה רוצה לזמן את הלקוח, ברגע שאישרתם, הטיפול עצמו, אותו ריידר יעבור לאזור של הריידרים של החלקים הגיעו, ובעצם כאן, כשתסיימו את הטיפול, תוכלו לסמן לנו רכב מוכן, ואז אנחנו נדע לתמחר ותוכלו לקבל את העמלה על זה. זאת מאוד חשוב שתתחילו לעדכן כאן באזורים החדש את מה שהגיעו לו חלקים, נזמן לקוח, ובריידרים החלקים הגיעו, נסמן אחרי שטיפלתם ברכב, שהרכב מוכן, ככה באופן אוטומטי זה יעבור אלינו העדכון, ונדע כבר לתמחר לכם את זה, תוכלו אחרי זה להיכנס לרכב ולראות את התמחור ולהוציא לו חיוב.